שלום וברוכים הבאים לערוץ הסרטונים של צמידים וגומיות, חנות למוצרי ריינבו לום. שמי שי, והיום אני אלמד אתכם לעשות צמיד שנקרא טריפל סינגל, סינגל משולש. להכנת הצמיד אנחנו נצטרך את המחט, הלום, 10 גומיות לבנות, 13 גומיות מהצבע הראשון, אני בחרתי בכחול ג'לי, 12 של הצבע השני, בחרתי סגול ג'לי, ועוד 13 גומיות של הצבע השלישי, אני בחרתי בצהוב ג'לי, וסי-קליפ כמובן. אני ממליץ להכין את הגומיות מראש, לפני שאנחנו מתחילים, ולשם כך ניתן לעצור את הסרטון כאן. תחילה נכוון את הלום עם החץ האדום לכיוון המרחק, כלומר מהגוף שלנו החוצה. עכשיו נתחיל להלביש את הגומיות. ניקח את הצבע הראשון מהעמוד הראשון ושמאלה. נקפיד שהגומייה תהיה למטה ותשאיר מקום לגומייה הבאה. הגומייה הבאה לאורך כל צד שמאל, למה שאנחנו קוראים מסגרת. בשלב הזה אנחנו מריצים את הסרטון קדימה, ובגומייה האחרונה מהעמוד לעמוד המרכזי. כעת אנחנו נלביש את הגומיות על העמודים המרכזיים. גם כאן אנחנו מקפידים שהגומיות יהיו בתחתית העמוד, וכך משאירים מקום לגומייה הבאה. עכשיו אנחנו נעשה את העמודים בצד ימין עם הצבע השלישי. מתחילים מהעמוד המרכזי ימינה וממשיכים להלביש עד למעלה. גם כאן באחרון, מהעמוד אחד לפני האחרון לעמוד המרכזי, וסיימנו להלביש את הגומיות בשלושת הצבעים. עכשיו נתחיל להלביש את הגומיות הלבנות, כאשר אנחנו יוצרים משולש. על המשולש הראשון אנחנו מדלגים, והנה המשולש הראשון. ממשיכים כך והגענו למשולש האחרון. רגע לפני שאנחנו נתחיל ללפף, אנחנו ניקח עוד גומייה אחת ונשים אותה כאן בקצה כגומיית מכסה. גומיית מכסה, מותחים את הגומייה, מקפלים ל8 ושמים על יד אחת ומלבישים על העמוד האחרון. אז אחרי ששמנו את גומיית המכסה, אנחנו נהפוך את הלום. עכשיו החץ האדום פונה כלפינו, ואנחנו מוכנים להתחיל ללפף.
אנחנו נתחיל ללפף את המסגרת מצד שמאל. אנחנו ניקח את המחט, נכניס לתוך העמוד הראשון, נדחוף אחורה את כל הגומיות ונתפוס את הגומיה שאנחנו רוצים, הגומיה השמאלית. אחרי שתפסנו אותה נוציא אותה ונלפף מסביב לעמוד. אנחנו נעשה את אותו דבר לאורך הצד השמאלי, נכניס את המחט פנימה, נתפוס את הגומיה שאנחנו רוצים, נוציא אותה ונלפף. אני אדגים את זה עוד פעם, נכניס את המחט לתוך העמוד, נוציא החוצה רק את הגומיה שאנחנו רוצים ונלפף אותה לעמוד הקדמי. עכשיו אנחנו נריץ את הסרטון. עכשיו שהגענו לגומיה האחרונה, גם אותה אנחנו נלפף. נתפוס אותה מתחת לכל הגומיות ונלביש אותה על העמוד המרכזי. עכשיו אנחנו מוכנים להתחיל ללפף את האמצע. אז שוב, נדחוף אחורה את כל הגומיות, נוציא רק את הגומיה שאנחנו רוצים ונלפף אותה קדימה. ואנחנו נריץ את הסרטון. עכשיו אנחנו נלפף את הצד הימני. באותה שיטה נכניס את המחט לתוך העמוד, נתפוס רק את הגומיה שאנחנו רוצים ונלפף אותה ימינה, וגם את הגומיה הבאה, כך עד הסוף. הנה הגענו לגומיה האחרונה, גם אותה אנחנו נלפף לעמוד המרכזי. עכשיו שסיימנו ללפף, אנחנו רוצים להוציא את הצמיד מהלום. לשם כך אנחנו צריכים להכניס גומיה אחת לקצה. אנחנו עושים את זה עם המחט. אנחנו נכניס את המחט לתוך העמוד ונזיז אחורה את כל הגומיות. המחט תצא מהצד, ניקח גומיה ונלביש על המחט ונשחיל אותה מאחורי כל הגומיות. את המחט נמשיך להכניס לתוך הגומיה עד לקצה הרחב. כעת אנחנו מוכנים להוציא את הצמיד מהלום. אנחנו מחזיקים חזק בקצה, מושכים ומוציאים מהעמוד. פה יש תנועה שעושים משמאל לימין או מימין לשמאל ויורדים לקצה הצמיד עוד פעם, שמאל לימין והצמיד יצא מהלום, והנה הצמיד בחוץ. אנחנו נעשה לו הערכה. הצמיד הזה הוא צמיד קצר ולכן צריך לעשות לו הערכה. כדי לעשות הערכה אנחנו נשתמש שוב בלום. אנחנו נוודא שהחץ פונה כלפי המרחב. כל אחד כבר יודע פחות או יותר כמה גומיות הוא צריך להערכה, אז אנחנו נתחיל להלפיש. אני אעשה הערכה של 4 גומיות. ואת הגומיה האחרונה אני אשתמש בגומיה של הצמיד. אני מלביש אותה ומוציא את המחט. אז הנה הגומיה האחרונה בין שני העמודים האלה. אנחנו מסובבים
את הלום ומתחילים ללפף. הליפוף הזה הוא ליפוף סינגל, וכשסיימנו אנחנו את הגומיה האחרונה נמתח לעמוד שליד ונכין מקום להכניס את הסי-קליפ. ניקח את הסי-קליפ ונלביש אותו על הגומיה שמתחנו, ועכשיו אפשר לתפוס ולהוציא את הצמיד ואת הערכה. בצמיד הזה אני אדגים גם איך עושים הערכה גם לצד השני, וכך הסי-קליפ הוא לא יוצא בקצה היד, אלא יוצא במרכז היד. אז את הערכה הבאה אנחנו נעשה בדיוק באותה דרך. ניקח גומיות, ניקח את גומיית המכסה שרואים אותה בבירור כאן כי היא כפולה, אנחנו ניקח אותה ונלביש בתור הגומיה האחרונה, ואפשר להפוך את הלום וללפף עוד פעם בצורת סינגל. את הגומיה האחרונה אני שוב אמתח לעמוד שליד ויחבר את הצד השני של הסי-קליפ. ניתן להוציא את הצמיד, ומה שקיבלנו זה הערכה שהיא בשני הצדדים עם הסי-קליפ במרכז, וקיבלנו צמיד טריפל סינגל מוכן. מקווים שנהנתם מהסרטון. כנסו אל האתר שלנו צמידים מגומיות בכתובת שנמצאת על המסך, ונתראה בסרטון הבא.